אפ, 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 חייל. למה אתה לא מגולח? עכשיו אני צריכה לתת לך דוח. תבטלי את זה. אני לא יכולה, כבר התחלתי לרשום. מה אתה עושה? הלו, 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 נראה לך אתה עונה לשוטר צבאית? תביא לי את זה. את. בבקשה. דלג, דלג מפה. אין בעד מה. אתה חושב שלא הייתי מסתדרת בלעדיך? אה, סבבה, לקרוא לו חזרה? מה אתה עושה פה? מוטי החליט להשאיר אותך ביחידה. יש משימה ענקית, ומשום מה הוא החליט שדווקא את מתאימה לדבר הזה. אז באת לקחת אותי חזרה ליחידת בילוש? לי אין שום קשר לזה, אוקיי? אם לא היו מחייבים אותי, אז בחיים לא הייתי רוצה להמשיך לעבוד איתך. אוקיי, אני מה זה התגעגעתי אליך? אל תשאל. את באה? מוטי אמר שאם לא תרצי לבוא... נראה לך שאני לא רוצה לבוא. עוד שנייה אחת אני עומדת כאן מחלקת דוחות לחיילים ומתחרפנת. מה זה המבט הזה? תגיד, אני עדיין נחשבת שוטרת צבאית רגילה? כן, צריך עוד למשוך אותך ליחידה שלנו, אבל כן. אז זה אומר שיש לי סמכות לרשום דוחות בעיקרון. בעיקרון, כן. ויקי, מה את עושה? יש לך דוח. על מה? חולצה שלך מחוץ למכנסיים ואין לך דיסקית. אתה בא?